למה הישראלי הטיפוסי הוא היפר ביקורתי או מנוגד לכל דבר? למה החלטנו שזה הישראלי הטיפוסי? כי אתה בול מה שענית. אוקיי. כאילו זה מה שישראלים, כאילו זה האופייני של ישראלים. להתנגד לכל דבר שאומרים להם, מה פתאום, אין דבר כזה, לא משנה מה אומרים. אני מתנגד למה שאני לא מסכים איתו, אני לא מתנגד באופן אוטומטי. אם אני מסכים, אז אני לא מתנגד. אז אתה לא מסכים עם זה. שישראלים... אני לא מסכים עם ההגדרה הזאת. אוקיי. זה נכון. למה ישראלי הטיפוסי מאוד מאוד ביקורתי או מנוגד לכל דבר? כאילו, כשאומרים ישראלי א', הוא אומר לא, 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 ב', לא משנה מה. למה ככה? למה... אנחנו בטוחים שאנחנו יודעים הכי טוב, הרגילו אותנו שאנחנו יודעים הכי טוב, יותר טוב מכולם. הרגילו אותנו שצריך לדבר ולא להקשיב. זאת הסיבה בעיניי. מי לימד אותך לעשות דבר כזה? מי לימד אותך לעשות דבר כזה? מי לימד אותך לעשות דבר כזה? אני קנדי. אתה קנדי. אמרו לי להקשיב. אז לנו, זה לא עניין של להגיד, זה עניין של הסביבה והתרבות שאתה חי בה. אנחנו תרבות של לדבר, פחות תרבות של להקשיב. Why do you think Israelis are hypercritical of everything? Or no matter what you say, they always say the opposite. I'm like that as well, myself. Okay. I feel that there's some kind of, to check the limit, to see what you can get, what's the reaction, what you feel about something and how you can connect to somebody. Okay. And I'd like to see if you're sure about someone or not. Okay, so testing the limits, testing a limits of an issue. Like, so you're talking about an issue, like you're having a conversation about something. That's what you mean? But it's also, when you discuss issues, it's a very, very, like, personal thing with Israelis. It's a very, very, it's close to their hearts. So, like, they want to see if you're on the same level as them, if you understand them properly, and they try to fish out what they want to hear from you, and they'll try and do it perhaps in a very extreme way, but it's not anything too bad in the end. Yeah. זהו, אז למה? אתה צריך לקחת בחשבון שלא כולם כאלה. יש ויש. אוקיי, נו. אבל למה הרבה כאלה? בכל אופן, אני לא כזה. מאיפה אני יודע? אולי אתה מתנגד. שאל אותי משהו, תגיד לי למה סתם דוגמה הוא מסתובב עם שיער כזה. למה? לא אכפת לי, זה לא מעניין אותי. חיים שלו. אז השאלה זה למה ישראלים אוהבים להתווכח על כל דבר? מה יש אצלנו, היהודים? למה ישראלים אוהבים להתווכח? כן. הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, לכל דבר יש כמה בחינות. בחינה כזאת, בחינה כזאת. לכן גם בגמרא, כל דבר יש לו הרבה בחינות, הרבה שאלות. אפשר להסתכל על כל דבר מכמה צדדים. אז כדי להוציא את האמת האלוקית, לברר את האמת הכי נכונה, הישראלים כל הזמן רוצים לברר, להגיע לאמת הנכונה, לאמת האלוקית. אז מתווכחים. אז זה מסביר למה, נגיד שאתה מאמין ב-X, אני אומר X, אתה אומר לא, מה פתאום Y, משהו אחר. כן, שיהיה יותר אמיתי. תמיד לברר, להגיע לנקודה יותר אמיתית. למה את חושבת שישראלים, חלק מהמנטליות, שהם ביקורתיים לכל דבר או מנוגדים לכל דבר? יגידו כי תמיד רדפו אחרינו, אז אנחנו תמיד חוששים ותמיד תוקפים יותר, אבל אני חושבת שזה משהו במנטליות הישראלית, שכל דבר קשה לך לקבל את הביקורת הזאת, תמיד אתה חושב שאתה יותר טוב, תמיד יש לך מה לומר, אף פעם אתה לא מקבל את זה לפעמים בצורה בונה או בצורה שאתה יכול לפקוח לך את העיניים. למה אתה חושב שישראלים הם ביקורתיים ומנוגדים לכל דבר? כי אומרים להם משהו, אומרים מה פתאום? אומרים ההפך. תראה, דבר ראשון, ישראלים כל כך מנוגדים וכל כך תקועים בעצמם וחושבים שהם כביכול יותר טובים, כי ככה זה כבר שנים. ככה זה שנים, כביכול גם הטלוויזיה, גם התנ"ך כביכול, הכל כביכול נותן ונוטה לצד הישראלים וצד היהודים, להכל. ומן הסתם שמבחינתי, אני חושב שמן הסתם זה כבר יגיע למצב שהאגו יגיע לרמה אחרת ואפילו לא יהיו מודעים לזה. אוקיי,
למה ישראלים, חלק מהסגנון שלהם, זה להיות מנוגדים או ביקורתי לכל דבר? אומרים משהו, אומרים לא, מה פתאום? אני אתחיל מזה עכשיו, שאני חלק מזה, בגלל שאתה אמרת הכללה שזה לא נכונה. זכותך. זאת אומרת, הניגודים זה לא נכון בגלל, בעצם זה ביצה והתרנגולת. אוקיי. גם נכון וגם לא נכון. אתה לא חושב שזה נכון או אתה כן חושב שזה נכון? למה? אני בבית משפט, אני חושב שאולי כן קצת ואולי פחות קצת. אוקיי. אתה מכיר את הסיפור של הרב? נו. הרב בא יוסף ואומר לו, תשמע, יש לי בעיה עם ינקלה, הוא לא משלם לי חובות והוא כל הזמן מסדר אותי עם הכסף. הרב אומר, ממש הוא לא בסדר איתך. בא ינקלה ואומר, תראה, יש לי בעיה עם השותפות עם מושלה, הוא מסתיר לי כסף מהקופה. מושלה לא בסדר, ינקלה לא בסדר. מגיע הביתה ואשתו אומרת לרב, אבל לא יכול להיות, או מוישה הוא צדיק או יעקב הוא צדיק. הוא אומר, את גם צודקת. תלמד, זה יהדות. Hey guys, if you want me to come to more places like this to ask Israelis and Palestinians what they think about the conflict, please help me by subscribing. Welcome, Termes, welcome. By donating down in the description. Thanks a lot.